עבודה קלאסית, אפשר למצוא אותה במוזיאון. אפשר למצוא אותה אפילו במוזיאון. באוסף המוזיאון. אוסף המוזיאון ממש כאן לידינו. אני אומנם לא הייתי מעורב בה, אבל לא אכפת לי להיות חתום עליה, כן? על החיוך, יש בה איזה משהו שינני בכל הסיפור. כן. במקור מספר 3 היה בכלל, היה גם נעל עם ריצ'ראץ' בגרסה שלי, נכון? או שגעת אותי חודש עד שקיבלת את המבט שאתה רוצה. נכון, יצא לך מבט, כן. ואני עדיין, אתה מסתיר את הג'וק, אתה מסתיר את הג'וק, יפה. ואני עדיין טוען שג'וק אמיתי, תבוא לשפלה ותראה איך נראה ג'וק אמיתי. כן, זה ג'וק בתורבת. ג'וק בתורבת מאוד. זה מקק. כן. קלאסיקה. לא, ספק. זה אמור להיות הראשון שנכנס לניו יורקר. זה היה הראשון בניו יורקר, וזהו. ואולי גם האחרון, אבל לא רק זה, זה היה הראשון. בהתחלה דיברנו על בקבוק שרדונה משנה מסוימת, ואז תיקנת אותי עם השנים. הורדנו, צמצמנו את זה לשיעורי בית של ילד בן 8. תחושה של אולד מאני. ככה, מלון ריץ כזה. נכון, ריץ כזה. מאוד חשוב שיש את המים במקום היין שהיה לנו. טפטים יש לך את זה. טפטים יש לך. אתה היית צריך להיות פשוט רק לעשות טפטים. לא לאייר, לא לכתוב, רק טפטים, זה אתה. זה אחד הדברים שאני יותר אוהב שיצא לי לכתוב. נירמו קלאסי. סתם, מחשבה שאני חושב שכבר בגיל 4, חצי מהקריקטורות שלי, חושב בגיל 4-5 חשבתי עליהם כבר, ואז עברו כמה עשרות שנים והציירתי אותם. אבל איך נלחמו באמת לפני שהיה אבק שריפה? וככה באמת דמיינתי, זה זרקו רובים, זרקו פצצות והכל. כאן לדעתי הם יצאו לך מדהים. גם זה שהאקדח ננעץ בו. גם מאוד קל, האדומים נגד הכחולים. אתה יודע, בדיוק. טובים, רעים. הגדלנו קצת את הטירה, היא הייתה קצת כאן, זה נראה כמו איזה מין סטנגה כזו שהם משחקים. זה התחיל בסקיצה שמצאתי אצלך יום אחד בסטודיו, נכון? הייתי בטוח שהיא מאפנה. היית בטוח שהיא מאפנה. עמוס כמעט תמיד חושב שהסקיצות המאפנות שלו מאפנה, אני מסביר לו שהן גאוניות. וזה עובד להפך גם. וזה עובד להפך הרבה מאוד פעמים. שם זה היה נימה ליקושי שציירת אותו, ואני עדיין חושב שהיא מדהימה לגמרי. המשפחה חשובה מאוד. משפחה, והעלים האלה, שהוא מסתתר בתוך העלים, הג'ונגל שיכול להיות בתוך סלון. נכון. מושלם! נותן את הצייד. פשוט, כן. ומצייד לצייד, בעניין נכון? הצייד. כאן הגיע לנו איזה מריב קטן, כשבהתחלה אתה כתבת, תראה איזה קו חיים ארוך, ואני שיניתי לך לקלוט איזה קו חיים ארוך. זה הבדל. וזה הבדל. אתם קולטים, תראה, קלוט. לא, כשלב הבא זה ראה, למונגולו, איזה קו חיים ארוך, לא. קלוט, קלוט. מוכן לב וקליון. נכון, כן. אני אוהב את זה שגם יש לב. אסור להם לעשות אותם קושים. הוא לא מבעיץ, זה פשוט לב שנמצא שם. והוא לא קושי. אסור שהם יהיו קושים היום, אגב. כי אנחנו לא יודעים כמה קניבלים הראו את התערוכה, אנחנו רוצים לפגוע בהם. קלאסיקה. אני חייב להגיד, לא נעים, זה של נירמו, הרעיון פה באמת אחד הטובים. נכון, ולקחנו ג'קסון פולוקים אמיתיים לגמרי. נכון. נכון, הייתה לי בהתחלה בעיה עם הצבעים. יכול מאוד להיות שידעו אותנו, אז אנחנו מבקשים את רחמי בית המשפט, באמת. לי הייתה ילדות השוקה והוא אלמוגן, זאת אומרת, נסיבות מקילות. עבודה סקסית. כן. שינינו לה את הטוסיק, שינינו לה את הראש, היא הייתה גבוהה מדי, קטנה מדי, בקווים שונים, אבל בסופו של דבר ג'קסון פולוק ידע מה הוא מצייר. הוא אכן נראה קצת כמו ג'קסון פולוק, שהיה כמעט קריח. לא ספק, ג'קסון פולוק. אוקיי. קריקטורה שלדעתי גאונית, עמוס חשב עליה בהתחלה, מצאתי סקיצה שלו ב... היה לך ארגז כזה גדול של קינלי דייט, נכון? דייט ספרייט. ונברתי שם, נקראתי מצחוק. מה מצחיק? תגידו לי אתם, מה מצחיק? זה גאוני. זה כל כך גאוני. יש פה מישהו בנוק נוק? זה נהדר. יש סטנדאפ בכל מקום. יש פה מישהו מבוגו בוגו? זה גם היה מצחיק אם היינו עושים את זה. איראן, יש פה מישהו מטהרן? מכירים את זה, שחפסן ג'ני סולף את רק שאתה... כן, כן. אבל מצויר טוב, מצויר טוב. מה שחשוב אבל ברצינות, זה שהטקסט כאן, לגבי הדקויות של הטקסט, מלצר, לא שמת לי זבוב במרק, זה לא היה עובד. אתה פשוט לוקח את המספר האמיתי, הנה זבוב במרק, עושים אותו במרק. מלצר, יש לי זבוב במרק, פשוט מוחקים את היש, שמים אין. והסיידקיק. הסיידקיק שלו, המבט המופתע הזה שחוי, מה זה המסעדה? וזה מסעדה גם לקרפדים מאוד אריסטוקרטיים, יש את השמפניה והכל הטפטים הידועים של עמוס. הטפטים הם עושים אריסטוקרטיה, זה מדהים. אוקיי, קריקטורה נפלאה שהיא פשוט לא הגרסה הנכונה, כי כאן יש לנו ספוטים. קח 30 שניות, תדבר למה זה לא גרסה נכונה, כי זה מה שאתה רוצה. אני נורא אוהב את הרעיון של חזיר, שמנמן, שעומד לו על במה, ומתבלבל בטקסט, ויש לו לחשן שאומר לו, אוינק, אוינק. הטקסט צריך יותר קטן, ופה. אבל אתה ציירת את זה. האוינק צריך יותר קטן, ופה, כדי שזה יהיה דיאלוג ביניהם. You are the illustrator, תעשה את זה. כאן היו ספוטים, בעצם פה יש לנו שני ספוטים וקהל של חזירים. אני נורא אוהב את זה. קלאסיקה. ללא מילים. לא, זה היה עבודה פיצוץ. כאן שמת לב שכשאתה שואל אנשים מי צייר את התמונות האלה, כל אחד נותן לך תשובה אחרת. לא, יש אנשים שאומרים, אנשים שהם לא נקרא לזה כאילו מהתחום, אומרים לך, מה זה, ברור שזה אנשים אחרים, יש כאן אקדח, וכל אחד, כל אומן מקבל אפשרות לראות בעצמו, וזה... פתוח, אחרי. פתוח. לא, אבל אנחנו מאוד חשוב יודעים... כאן השאריות של נכון. הסיבובים הקודמים. אנחנו יודעים שככה בעצם זה בכלל ליצור כל יצירה, וברור לי שזה אותו בן אדם צייר את כולם. נכון.
אוקיי, קריקטורה שאתה מאוד מאוד אוהב. זה מתוך הסטנדאפ שלי, יש שם איזה קטע שאני מדבר על הרעיון של ילד שוויצרי קטן צריך לסגור את הקרייר השוויצרית שלו, וחושב על זה שלמה לא הגעתי במשולש, בעיניי חמודה נורא, אני יודע שאתה פחות מתחבר. בסוג הקריקטורות שאנחנו מקציבים לעצמנו, זה שהגיעו לפרטי שלך, סים. יש לנו 5 כאלה, אנחנו נספר לקהל, כל אחד יש לו זכות וטו לגבי 5 של עצמו. זאת אומרת, הוא מתעקש עליהם, נכון? אתה מצית את כולם. אוקיי, משהו שגם כן היה בזמנו בקופת המוסקה, ועכשיו עבר לגרסה רעננה יותר. מדי נטוען שהקו כאן מאחורה צריך להיות יותר ציפורי. לרכך את הבתים, הם מסכים, הוא מסכים איתי. לוקח זמן להבין את זה, אבל העבודה מצוינת, ויש בה מניגוד בין, מה אתה רוצה? אסור פה לעמוד עם סמלה. אסור פה לעמוד עם סמלה. וחציל, ויש תברור ברור לגבי העניין. ודאג. גם הוא לא מתרגש, זאת אומרת, יש לו עבודה, הוא צריך לתת דוח למישהו, יודע. אני חושב שהרגע שמבחינתי סימן את הזוגיות האמיתית בינינו, זה שנתתי לך, שחררתי לגמרי, נתתי לך לצייר חציל. וואלה. כאילו, אני נותן לך לצייר חציל. חציל זה באמת רגע. עכשיו אתה חוזר הביתה, אתה מסתכל על המיטה שלך, אתה רואה שאני ישן שם. אוקיי, כאילו, אתה מצייר חציל ולא אני מצייר אותו, יאללה, I let go, אני משחרר. במקור זה היה צעד קטן למלפפון ים, צעד גדול לקבוצי אור. קבוצי אור זה באמת בקוף. אתם בטח מכירים את זה בתור אכינודרמטה, שזה בעצם השם המדעי. ימי, כמו שכולנו אומרים, אכינודרמטה. אבל הרי אולי נראה מראה קטנה, איך שהוא מלפפון ים יש בעצם משהו יותר חמוד, כי זה חיה יותר פתטית. הוא גם ויזואל, אבל הוא לא מזוהה. זה כזה קטן, זה משהו שדורך עליו בים, אתה אומר, איך זה... נכון, אבל מלפפון ים לא מזוהה, הוא רק כמו לפפון. נכון, נכון. פה העניין הויזואלי הכריע. נכון. וזה כמובן ללמוד את הציור ולראות איך באמת נראה הקביש. כן. של אפולו, נכון. מ-9. אני עשיתי את זה נורא פשוט, פשוט העתקתי את זה בקופי-פייסט מאיזשהו, לא יודע, צילום באיזשהו מקום. בתור אחד שנכשל בבגרות במתמטיקה. הבנתי, אני מבין למה. זה דרכי ללמד ילדים חשבון. אתה צודק. אולי נעשה איזה ספר שזה הקטע שלו. חשבון על ידי חסידות. זה יכול להיות מעניין, נכון? ספר מתמטיקה חדש, חשבון על ידי חיות. כן. בוא ניקח בעצם עכבר ופוך, נחלק אותו לשני חלקים, ונספור כאן, אוקיי. הנרד. אתה מסתיר את החסידה. מאפייני הנרד. מאפייני הנרד. שיניים, פלולה, זה קצת שערות, קצת חשוב מאוד. והרגליים. משהו נוגה שאתה עשית, זה לא בדיוק כתוב, סטיינברגי חמודי, מתוקי. זה מצחיק או לא מצחיק? זה מצחיק נורא. זה גם עצוב. זה עצוב, זה מצחיק נוגע על הלב. זה מצחיק עצוב או עצוב מצחיק? מה אתה יותר אוהב או מחבב? מה אתה רואה את השניצל או פירה? אני חושב שזה עצוב מצחיק. שוקולד שועית, אני חושב שזה מצעוב, מצחוב. מצחוב. כן. או מצחיק. רבנו על הדבר הזה המון. חודשים. נכון, חודשים. אבל בבית היציאה טובה, שנה את הרקע. כן, שינית את... אני אמרתי לך לשנות את הרקע, שינית אותו, ופתאום התחלתי לאהוב את זה. הדמומיות השיכורית. כן, נכון. הבקבוק המרמס. נכון, וניו יורק באמצע. השוטר ניו יורקי, אין בארץ כובעים כאלה, זה כובע מאוד ניו יורקי. נכון, מאוד ניו יורקי, נכון. יחסית לאנשים שלא היו בניו יורק, אנחנו מצרים את הניו יורק מאוד יפה, אתה יודע? מאוד מפתיע, מאוד מפתיע. אני לא הייתי בניו יורק, אני מודה, אשתי כמעט עוזבת אותי. אני הייתי בגדרה פעם. אני נורא אוהב את זה. אני מאוד אוהב בכלל. המלאך המוות, אני חושב שהוא קלאסיקה. הוא נהדר. כמו בג'אז, יש לך את הסטנדרט. סטנדרט. אפשר אלפים לעשות את זה. אי בודד, מלאך המוות, פסיכולוג, חציל, כל דבר שבעצם כפסיכולוג נבוט, אדם קדמון, נבוט. סטנדרטים שצריך לעבוד עליהם, לא משנה מה בוריס אומר. כן, המשפחה שלו כאן. והתי, התי נהדר. כן. הייתי מוסיף לפעמים איזה צעצוע מנהלים כזה, אבל זה לא אצל אופה. מה שיפה זה ששמנו גם נכון את הבלון מצד ימין, אתה קורא אותו ורק פתאום אתה שם לב שזה בעצם מלאך המוות. עוד עבודה מצוינת, מצוינת, לדעתי אחת הטובות שלנו. מצוינת אחת הטובות, שגם כן בהתחלה לא כל כך התחברת. אני לא שלם עם הרקע. לא, אתה קודם כל לא אהבת את זה שאתה צריך לצייר את לורנס פישבון, ואמרת, אני לא מצייר קריקטורות. חודש נלחמתי. חודש שלם, אמרתי לך, לא אכפת לי מה אתה יודע, ולא, לא, בסוף ציירת אותו כמו טאטלה. המצחיק הוא שהוא נראה יותר קיאנו ריבס, מאשר קיאנו ריבס עוד מאחורה. זה מדהים איך זה יצא, פוקס לגמרי. מה שיפה גם שהוא מחזיק את זה, ולגמרי במקרה זה גם הצבע של ויאגר, וזה בדיוק, בדיוק, בדיוק הטקסט. היא בחמש העבודות שלנו הכי טובות לדעתי. 4. 3. 2. עוד עבודה מהאוסף שלך שהבאת לנדוניה. ראיתי אותה גאונית, צריך טיפה השכלה כללית. התעקשת להוסיף את האנשים בשורה השנייה. ומה שאתה עשית בחוכמה זה שבעצם גרמת לי להבין שבקריקטורה שלי יש 3 בדיחות אחת בתוך השנייה. כן, נולדתי בפר 4. נכון, נולדתי בפר 4. באמת התחיל אגב בתור שאלה רצינית. סבא גאה שלך. אם תופסים היום בן אדם שהולך לשחוט את הילד שלו ואומר ששמעתי את אלוהים אומר לי להרוג את הילד שלי, האם יעשו אותו אחד חוסה... שים את הילד באוטו וסגור את החלון. נכון. 2 יהפכו אותו לאב רוחני של שתי דתות, זה נשמע לי קצת מוזר, זה האב הרוחני שלנו, סבבה.
בייבי קילר. סביך, כן, זה התחיל להיות מפחיד. הסביך הוא מאוד ישראלי, לניו יורק זה יהיה פיצה או משהו. הכי מדהים אצלך שעשית כאן, זה שבעצם גם הפסיכיאטר העברי הקדום, יש לו עדיין זקן צרפתי. אוקיי. כאן אנחנו פשוט נמשיך לריב עד יום מותינו, אני לא יודע בדיוק מתי זה יהיה, אבל אני עדיין לא מסות מזה. אתה רוצה את זה יותר קטן? זה קטן, זה קטן. עשית את נוח בגודל של חצי ברכיוזאוס, הוא קטן, קטן. בוא, אני נכנס למנהרה, אני לא שומע. אידיוט.